ידעתם שמרבית הפורשים יוצאים קצבת פנסיה שהיא קטנה ב-50% מהשכר שהם היו רגילים אליו? הצלילה הפתאומית והחדה ברמת ההכנסות היא ממש לא הבעיה היחידה של פורשים ממקומות עבודה. לקראת הפרישה אנשים מגיעים עם ההון הכי גדול שהם צברו לאורך החיים שלהם, ואין להם מושג מה לעשות איתו. תחשבו על אראלה ממפעל הפיס שמודיעה לכם על זכייה ב500,000 שקל. פתאום, תודה אראלה, אבל מה עושים מכאן? איך מנהלים סכום כסף כזה גדול ביעילות, כך שלא יתפייד כמו אצל רוב האנשים שזוכים בלוטו? ועזבו כסף, בפן החברתי. מה אתם מתכננים לעשות עכשיו כשאין בוס על הראש? לטוס, חוגים חדשים, קאנטרי, אולי לדאוג לחתונות של הילדים? תשובות לסוגיות האלה ועוד רבות אחרות. זה בדיוק מה שאני מלמד בהרצאה שלי לפורשים מארגונים, כלכלת אריכות ימים. אני מלמד מה הכלים והפעולות הנדרשות לפרישה בצורה מיטבית בהסתכלות כלכלית חברתית, כך שהפורשים שלכם יוכלו לצאת לפנסיה עם כמה שיותר כסף וכמה שיותר הבנה ושקט נפשי. אז אם יש לכם בארגון עובדים בגילאי ה-60 ומעלה, אלה השנים הקריטיות שבהם עוד ניתן להשפיע. למידע נוסף על ההרצאה תקליקו כאן למטה, תשאירו פרטים ואנחנו נחזור אליכם.